מה הדימוי שיש לכם על אילת, שאני אומר לכם אילת? עיר תיירות. תיירות. ים, תיירת. ים. מלונות. מלונות. אז... אז אור חביב הגיע אלינו מאילת, ואתה מנכ"ל האב אילת. נכון. ומה זה אומר? עמק הסיליקון באילת. זה החזון. נכון. אילת, לא מה שחשבתם. כן, אם נשמור על האופי הייחודי שלנו, אבל מאוד, קודם כל, מאוד אהבתי לשמוע את מה שאתם עושים, ובואו לאילת, אני אשמח לעזור לכם. לא, ולכם אין גרעיני אלים באילת. לא. לא. אבל נכון, אנחנו מכירים את אילת כעיר תיירות ונופש, אבל נכון, לפני 3 שנים, אנחנו עשינו את הבלתי יומן, ופתחנו, הבאנו את הסטארט-אפ ניישן, ואת הסטארט-אפים של ישראל, שישראל ידועה בהם בעולם, לאילת, לעיר הדרומית, האקוסיסטם הדרומי של ישראל נפתח, והמפה של ההייטק של ישראל נסגרה. תקענו את הסיכה האחרונה, מה שנקרא. כן, יותר דרומה מזה קצת, זה סאוטי כבר. צריך דרכון, צריך פספורט יותר דרומה מזה. מה הגיע אליכם, לאילת? אז ככה, אז אנחנו לפני 3 שנים, מה שקרה זה שקרן פיתוח עסקי והשקעות אמריקאית, צ'אמפיון קפיטל, הגיעו לאילת, התחברו עם עיריית אילת והחברה הכלכלית, והלכו על החזון, בעצם בנו מתחם והתחלנו תוכניות שנותנות value לסטארט-אפים כדי למשוך סטארט-אפים, הרי התחרות היא בינלאומית. אתם יודעים, אנחנו מאבדים כל יום מוחות של חבר'ה צעירים או לא צעירים, זה לא משנה, יזמים ישראלים עם טכנולוגיות מדהימות לכל מיני מקומות בעולם. היום התחרות היא גלובלית, זאת אומרת, אתה צריך למצוא מה שנקרא unfair competitive advantage שלך, מה היתרון היחסי הלא פייר שלך כדי למשוך את הסטארט-אפיסטים. ומה היתרון? 40 מעלות, תיירים צרפתים. אז זהו, אז בדיוק, אז אילת, כמו שאתם הזכרתם יפה מאוד, ידועה כעיר תיירות. עכשיו, זה לא רק שהיא ידועה, יש באמת שם נכסים. יש שם הרבה מאוד נכסים של תיירות, סתם לדוגמה, מספר חדרי המלון הכי גדול בישראל יושב באילת, בריכוז במקום אחד. יש לנו שדה תעופה בינלאומי שעומד להיפתח עכשיו. היית שם, לא? נכון, הייתי שם השבוע בקימה. אז חוץ מבן גוריון. נצלטה שם. נכון. היה כיף חיים. ברמה עקרונית ותשתיות תיירות וכן הלאה וכן הלאה. ובשביל סטארט-אפים שהלקוחות שלהם הם בתי מלון או אותם תשתיות תיירות, המקום הזה הוא כמו לדוג בחבית. אז רגע, אתם בעצם הטכנולוגיות והסטארט-אפים מתאימים את עצמם לאותם צרכים ולאותם נכסים שקיימים באילת. בדיוק. תן לנו דוגמה. הם מגיעים, אז לדוגמה, מה שעשינו לפני חודש, עשינו מה שנקרא בוטקאמפ. בוטקאמפ זה תוכנית של שבוע מאוד מאוד דחוסה, הגיעו שם החברות המובילות בעולם. עשינו את זה ביחד עם כל מיני קהילות גם מהארץ. ומה פיתחתם בבוטקאמפ? והגיעו לשם סטארט-אפים מכל העולם כדי לקבל את אותה הזדמנות. הגיעו, למשל, סטארט-אפ שנקרא נקסטו, שזה סטארט-אפ שעושה מציאות רבודה. את פוקימון גו, בטח אתם מכירים. כן. אז יפה. אז הסטארט-אפ הזה, מה שהוא עושה, זה בעצם שם שכבה של מציאות רבודה על המציאות שלנו. רגע, אז רצית להדגים לנו, נכון? רגע, זה לא אלה, כן? השעון הזה הוא לא מלא. זה לא מלא. זה למשל הסטארט-אפ שנקרא נקסטו, ומה שהוא עושה זה באמת שם לנו שכבה של מציאות רבודה. בוא נה, יפה מה שעשו שם עם נסיכה. כן. אז זה אחד מהם. יש לנו סטארט-אפ אחר שהיה אצלנו שקוראים לו Easy Way. Easy Way זה בעצם, אתם מכירים סירי? בטח. תגיד, אבל תכלס, כמה אילתים יעבדו בהייטק בעקבות הגבות שלכם? אני... אנשים ממש עוברים לגור שם? אז יפה. זהו, וכמה אנשים תמשכו לאילת? תראו, אנחנו, כשאנחנו הגענו, אני 10 שנים הייתי בסיליקון ואלי, אז אנחנו... אתה אילתי אסלי? גדלתי באילת, בתור נער. וכשאני רציתי להתעסק בסטארט-אפים, תפסתי טיסה וטסתי לסן פרנסיסקו, חייתי שם 10 שנים ועבדתי בתעשייה הזאת. וכשהגענו לאילת, הגענו עם מה שנקרא כל מיני יעדים מאוד מאוד מקצועיים מצד אחד, אבל מאוד פסימיים. זאת אומרת, היינו אופטימיים בנפש, אבל פסימיים ביעדים. Okay. מה שקורה היום הלכה למעשה באילת האב, זה שאנחנו גודלים בקצב הכי גדול בתעשייה. לפי סטטיסטיקות ולפי נתונים, כרגע, מה שקורה... אז אם אתם רוצים להיות הייטקיסטים, סעו לאילת. חד משמעית, יש שם תוכניות מדהימות. תעלו על מטוס ובואו לאילת. בואו נזכיר ש7 חודשים מהשנה, באילת יש את המזג האוויר הכי טוב במדינה. יש 3-4 חודשים צריך להיות חזק, אבל אני חושב שהם... ככה מגזים את זה? חזק? צריך להיות חזק. לא, אילתים יש להם משהו אחר עם החום. אילתים מפתחים איזה עמידות לחום. כן, הגוף מתאים את עצמו. כן, ואין לחות. אבל הרבה מאוד value ומאוד ממליץ. היום מגיעים לאילת המון סטארט-אפים מכל העולם. אנחנו כל יום בין סטארט-אפ 1 ל-5 סטארט-אפים נכנסים אצלנו בדלת. כל הכבוד, בהצלחה. אנחנו נהיה חזקים במקום אחר. אנחנו כן, נהיה חזקים בלעמוד בפיתויים של הרבה דברים...